מה השאלה? מה שאני חושבת שהבנתי זה שבשביל לצאת מהשכל זה בעצם צריך לפרק את כל ההגדרות בראש. אני לא, אל תגידי לצאת מהשכל, תגידי לחבר את השכל ואין שכל. לא צריך לצאת, אנחנו לא נגד משהו, אנחנו לא צריכים, לא, את שטרה שולחן, אל תיכנסי בו, בסדר? לא צריך לצאת מהשכל. ובאיזשהו מקום זה התחיל לראות לי, כאילו, זה איזשהו תהליך שכלי שאפשר לעשות, ובסופו של דבר אני אחרי איזושהי חוויה מסוימת. לא, את חובה לפי כמה שאת עושה. זה לא בסופו של דבר, גם בדרך. ככל שאת מבינה טוב יותר, שזה גם ככה וגם ככה, אז את חובה, אתה גם ככה וגם ככה, כבר בדרך, לא בסופו של דבר. את הבנת? לא, אבל... רגע, את הבנת? הבנתי. ככל שאני... זה ביום יום, ביום יום. ככל שאני יותר רואה יותר פרספקטיבות, אז ככה אני יותר... את עובדת... מגיע לתהליך של השתנות. את נגיד במשרד, נגיד את עובדת באיזה משרד. נניח שאומרים לך, את רוצה לשבת שם? את חושבת, אומרת, לא, זה לא משנה. את בעצם חובה, את בעצם משתמש בשכל, ראית שזה אחד, חווית שזה אחד, אמרת, לא משנה. רגע. זה בכל גם זה קורה, זה לא... רגע, השאלה שלי, אז אוקיי, נגיד, אני אעשה את התהליך הזה, אבל בסופו של דבר, האם זה באמת משקף מציאות אובייקטיבית? בסופו של דבר, כאילו, מה... מה אכפת לך? אני אומר לך שכן, אבל מה אכפת לך? בסוף לך טוב, מה אכפת לך? או שמאוד חשוב, או שמאוד חשוב לך האמת. פתאום חשוב האמת. אין משמעות למה שאני אענה לך. למה אין משמעות למה שאני אענה לך? כי צריכה לבדוק את זה לבד. כן, וזה משקף אובייקטיבי. איך תדעי? היא שואלת שאלה מאוד ספציפית. היא שואלת, אנחנו מדברים אחד, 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 אבל מי אמר? אבל זה באמת ככה? זה מה שאת שואלת, נכון? האם באמת זה ככה? אז התשובה היא שזה לא ככה. זה משקף סובייקטיבי. למה? כי אם אתה אומר שזה ככה, בעצם אתה אומר שזה לא אחרת. אז זה לא יכול להיות אובייקטיבי. אם את מבינה שאני אומר שהמציאות היא ככה ולא אחרת, אז זה לא אובייקטיבי. למה? כי זה לא מחויב. כי אם זה ככה, זה אומר שזה יכול להיות אחרת. אז זה לא מחויב שזה יהיה ככה. אז יכול להיות זה מחויב. כמו שזה אמור להיות. אז אתה יכול להגיד, זה מחויב. אם את מבחינתך חושבת שאנחנו מסבירים בסוף משהו מסוים, אז אם זה, אז אם בסוף, אם בסוף את מסוגלת להגיד מה הבנת, אז את לא, אז את לא במחויב. את עוד לא הגעת, אז את בסובייקטיבי. כי תמיד יש, אולי אני לא צודקת, אולי אני לא צודקת, אולי אני טועה. תמיד יש. את מבינה את זה? מה שאמרת עכשיו? מה אמרת עכשיו? תסבירי, מה אמרת? מה אמרתי עכשיו? שלא משנה אם אני אגיד, אז אני תמיד יכולה להגיד לו ההפך. את בטוחה בזה? לא. כי אם את בטוחה בזה... לא, שנייה. ובואי נניח שאת בטוחה בזה. נניח. נניח שאת בטוחה בזה. מה זה גורם לך להבין? שמה האמת? האובייקטיבית? אם אני בטוחה במשהו? אם את בטוחה, אם עכשיו את כולך, את אמרת עכשיו משהו. נכון? את אמרת שכל דבר שנגיד, בסוף נגיד, נוכל להגיד אולי ההפך, נכון. מה אמרת? תסביר לי מה אתך, למה אמרת? מה שאמרתי שלא משנה מה אני אגיד, אני לא בטוחה שזה מוחלט, אז אולי ההפך שלו יהיה נכון. עכשיו, ולכן, מה את בא לומר, ולכן? אז מה האמת? לפי מה שאת אומרת עכשיו, אז מה האמת? יש אמת אובייקטיבית? אני לא יודע. אם כל דבר אולי ההפך נכון, אז אין אובייקטיבי, נכון? אוקיי. עכשיו, אם היית בטוחה במה שאת אומרת עכשיו, 100%. אם כל כולך, כל מחשבה שקופצת לך לראש, את אומרת, רגע, אולי זה לא האמת, אולי ההפך נכון. והייתי שואל אותך, מה האמת, מה היית אומרת? שאת לא יודעת. לא, אני אומר לך כל אמת. מה? לא, אתה לא יכול לדעת. אז אני אומר, אני כאילו עובר את זה, לא אומר את נכון. אבל בסופו של דבר, כל אמת. בהנחה שזה ככה. אז באמת אי אפשר לדעת. אז מה? לאיפה זה מוביל? באמת אי אפשר לדעת, שזה כאילו זה... בואי נניח. זה משחרר מהכל, זה משחרר מהרצון לחפש, תכלס, בתכלס. כי אם את לא יודעת, אז את לא יכולה לחפש. אם בסוף את לא יודעת,
אם את לא יודעת, בסוף אומרים לך מה האמת. יש תכלית או אין תכלית, יש משמעות או אין משמעות, ואת אפילו לא מבינה מה שאלו. זאת אומרת, אני לא יודעת מה זה משמעות בכלל, אני לא יודעת אפילו... אני אפילו לא יודעת שיש דבר כזה משמעות. אני לא יודעת מה זה משמעות ואני לא יודעת מה זה משמעות. את לא יודעת. נניח שאת כל כולך לא יודעת. ועכשיו קופצת לך לראש מחשבה שאומרת לך, אולי את לא צודקת. מה את אומרת? אני לא יודעת. אז זה לא שלמות. לא, אז באותו מקום נמצאת. אף אחד לא יכול להזיז אותך במקום. אתם לא הבנתם את זה, אני אסביר לכם את זה. עד שתבינו. כל זמן שבן אדם אומר, אני יודע שככה. כשהוא אומר, אני יודע שככה, אוטומטית תבוא למחשבה שאומרת לו, אולי זה לא ככה. נכון. אולי זה לא ככה. באמת, אולי, אולי זה לא ככה. אבל אם בן אדם בחוויה שלו לא יודע שום דבר, ותבוא מחשבה ותגיד לו, אולי זה לא ככה, אז מה הוא יגיד? אני לא יודע. אבל הוא נשאר על אותו מקום. אף אחד לא מצליח להוציא אותו במקום שלו. זאת אומרת, יש כאילו המשלה ששמע... ואז זה כבר לא משנה לך, מוחלט, לא מוחלט, כן מוחלט, מחויב, אובייקטיבי, סובייקטיבי. אתה כאילו ראי באיזשהו מקום, מה שבא... יש כזה איזשהו, מישהו פעם אמרת, אתה הופך להיות או שקוף או כמו מראה, מה שבא, זה מה שכאילו הוא משקף אליך. נניח. אבל אני כאילו יותר כאילו חושב על הקטע שבאיזשהו מקום, אני אתן לך דוגמה, נגיד אתה כאילו מקבל כף, מישהו מקבל לך סטירה, אתה פיום ואלה, אתה לא יודע איפה אתה. יש, אין, מה קורה? זה מה שאתה מדבר? לא, נניח, חלקי. לא, אני כאילו, אני... או שאתה פתאום מתעורר איזשהו מקום לפתחה, מה... זה דומה, זה דומה. כי אם אתה חווה שהתעוררת, אז אתה יודע שאתה קיים. וכאילו לפעמים לי קורה, סתם דוגמה, שפתאום אני נהיה יותר מודע למקום. זאת אומרת, כאילו אני רואה יותר טוב. אני עד יותר טוב. אני כאילו, כמו אני רואה, פתאום אני מקבל קליר יותר. תמונה יותר חדה. כן, כאילו אני פתאום יותר נוכח, יותר פה. תקשיב, תקשיב. אתה נגיד עכשיו רואה את החדר, נכון? אם אנחנו נתחיל לטשטש לך את הראייה, ונעשה פחות, פחות, אתה תראה מורפל, ונעשה פחות, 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 בסוף מה יקרה? לא תראה שום דבר, נכון? נכון? לא תראה כלום. כאילו, לא תראה, אתה לא תראה. עכשיו, אם אנחנו נחדד לך את הראייה, נעשה לך זום אין, זום אין, זום אין, מה יקרה בסוף? אתה גם לא תראה שום דבר. נכון. אם עכשיו אנחנו ניקח טלסקופ, תבין, כאילו, אם אנחנו נגרום לך כל פעם לראות פחות, או כל פעם לראות יותר, אתה כאילו רואה יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, אתה לא רואה כלום, אתה כבר לא רואה את החדר, אתה לא רואה שום, אתה רואה את האטומים, ואז בתוך האטומים אתה רואה את האלקטרונים, ואז זה, ואז אתה רואה את הכלום, טוב, אתה לא רואה כלום, תבין, אתה רואה את אותו דבר. מה שאני בא להגיד, זה כזה דבר. כל זמן שבן אדם אומר, האמת היא כך ולא אחרת, ולא משנה מה הוא אמר, מה הוא הכניס לכך הזה, תמיד תהיה לו את הספק, אולי אני טועה. ואולי אני טועה, ואולי זה טעות. אבל יש חוויה, חוויה, הבנה, שאתה חופר בשכל, בודק, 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 ואתה בטוח שזה ככה, ואתה בטוח שזה הפוך, וכשאתה בטוח שזה ככה ואתה בטוח שזה הפוך, אז אתה בעצם לא בטוח בשום דבר. נכון? כי אתה גם בטוח שזה ככה, ואתה גם בטוח שזה הפוך, ואתה גם בטוח שיש ושאין, ושזה אחד ושזה לא אחד, מה שאתה רוצה אתה בטוח בו, אז אתה בעצם לא יודע. לא שאתה יודע, לא שאתה אומר, אני לא יודע. כי לא, שאתה באים, בתחושה שאתה באים, זה כמו שאתה לא יודע. מה אני עושה פה בכלל? לא יודע מה אני עושה בעולם. כאילו, סתם, אתה לי בטוח כמה. לא יודע מה. לא, אבל אתה יודע, אבל אתה יודע שאתה בעולם, אתה יודע שיש עולם, אתה עדיין יודע משהו. אני מנסה לשייך את זה לאיזשהו מקום שאני כן יכול כאילו... אני מבין, אתה רוצה בדימוי. כן, נגיד, תחשוב על מילה בסינית, אתה יודע מה היא אומרת? לא. יש לך כיוון? לא. שום כיוון, נכון? יפה, זה דוגמה ללא יודע. הבנת שאומרים לך, נגיד, מה משמעות החיים? אתה לא מבין את השאלה. לא מבין את השאלה. זאת אומרת, אני רוצה לאכול, לא מבין את זה. אבל אתה כל כך לא מבין את זה. זה כמו שאתה אומר לי אלוהים. אני באמת לא מבין, אני לא יודע למה צריך לשאול את השאלה הזאת. כאילו, כאילו, כי אי אפשר להגיד לי לשאול את זה, אז מה פה השאלה לך? גם מה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק. למה? כי בסוף, כשאתה רוצה לאכול, לך תאכל. אבל כי, אני אגיד לכם, נגיד שבן אדם אומרים לו מילה בסינית.
הוא לא מבין מה המילה הזאת אומרת. אבל אצלו, אבל אצלו יש הבדל בחוויה בין להבין מה המילה אומרת לבין לא להבין מה המילה אומרת. זאת אומרת, כשאומרים לך מילה בסינית, אתה מבין שאתה לא מבין אותה. אז אתה עדיין מבין משהו. אני רוצה בסוף התהליך שאתה מגיע למצב שכשאומרים לך מה זה, אתה אומר זה שולחן, ובו זמנית אתה לא מבין מה אמרת. יש חלוט? אפשר להגיע לדבר? אתה תמיד שואל את אותו שאלה, ותמיד התשובה היא שכן. ותמיד זה תמיד אותו שאלה. רגע, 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 לא, אני רציתי לחדד. זה לא שבסוף אתה לא מבין, מה זה לא יודע. כי אם אתה לא יודע, אז אתה כאילו יודע שזה לא משהו שאתה יודע אותו. אתה כאילו כל כך לא יודע שום דבר, שאתה יכול להגיד אני יודע שזה שולחן, ואתה לא יודע מה אתה יודע. ואיך אתה מגיע לזה? זה פשוט. אם תהיה אמיתי עם עצמך, אם תהיה אמיתי עם עצמך, ותשאל את עצמך מה זה שולחן, תחפור מה זה שולחן. לא, לא, אתה תחפור, ומה זה הגדרה, ומה זה זה, מה זה זה. אני מגיע לכלום, אני מגיע שאני מבין כלום, שאין שאלה מסוגית. מה זה אומר בעצם? שכשאתה אומר שולחן, אם היית מספיק מחובר לעצמך, אז גם היית יודע שזה שולחן ולא כיסא, וגם אני לא יודע מה זה. אתה יודע מה שאני כאילו רואה? זה גם כלום וגם שולחן. שבסופו של דבר... שנייה, שנייה. כשאתה נמצא לשתי המחשבות האלה, אז אתה יודע מה זה או שאתה לא יודע מה זה? אתה גם יודע וגם לא יודע. נכון. זה יותר מקובל. כן, מה יותר מקובל? זה מה שאמרתי מההתחלה, מה יותר מקובל? לא, יותר הבנתי, כאילו. אני אפשר. אני מרגיש שכמו שאתה אמרת, כאילו שולחן, אם אני נכנס לזה, אני נכנס לזה, אני נכנס לזה, וזה פעם כאילו אין כלום. ואז אם אני כאילו יכול, אז אני יכול להסתכל כאילו על הכל כאילו שזה אחד, ואז כאילו אין איזה כלום. יש צורה, אבל אין איזה צורה כאילו מסוים, כאילו. ואז אני לא זז מאף מקום. אני כאילו אצליח את מספרים לשאול באותו מקום, וכאילו אני רואה כאילו את הכל בחוויה. אבל זה בסוף גם וגם, זה מה שאני מנסה להסביר. תקשיב, זה שולחן ולא כיסא. אם זה היה אותו אחד בדיוק, לא היינו יכולים להגיד שזה אותו אחד. אם זה היה אותו אחד, לא היינו בכלל חושבים שזה לא אותו אחד. אבל מצד שני, זה גם אותו אחד. כי זה אותו הוויה, ובהוויה זה כלום. מה הפעולות, העשייה, כן עשייה, לא יודע איך, כן, לא יודע איך לשאול את השאלה, איך אני מתקרב, איך... אני אתן לך דוגמה פשוטה, בן אדם רוצה לאכול בבוקר, בסדר? בן אדם רוצה לאכול, מה זה אומר רוצה לאכול? זה אומר חוויה של נפרדות. שאתה אומר להיות רעב זה לא טוב, לאכול זה כן טוב. עכשיו אני רוצה שתבוא למצב שאתה גם אוכל, ואתה גם לא אכפת לך שאתה רעב. איך אתה יכול? איך אפשר? הנה, אני מסביר לך, אני מסביר לך. אם אתה רוצה לאכול ואתה אומר לצליך, למה שאני אוכל? למה לאכול? אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה לא תדע למה אתה רוצה לאכול. מבחינתך לא לאכול זה גם טוב. אבל בו זמנית אתה גם רוצה לאכול. עכשיו, אז תשאל...